להזכירכם, אין לצאת מן המקלטים עד להודעה חדשה. שידורינו הערב. בשעה 6, בישול ממצרכי יסוד. ב-7, התמודדות עם נזקי קרינה. ב-8, עדכון חדשות יומי. ב-9, פרקי תהילים ופקודת יום. האגף לשידורים מיוחדים. למען ביטחונכם, הקפידו למלא אחר הוראות השלטון. להזכירכם, אין לצאת מן המקלטים עד להודעה חדשה. כאן מסתיימים שידורינו. לילה טוב. שידורינו מתחדשים בשעה 6.